מקום הזה, מרכז רק החיסונים. רק נגיד בשורה, בדרך כלל אנחנו מתלוננים על הפערים בין המרכז לפריפריה, לטובת הפריפריה, פה אנחנו רואים מצב הפוך בעצם. דווקא הפריפריה הצליחה פה, פעם לחלק גם לאחרים. נכון, בגלל שביישובים כמו ערד, צפת, סדרות, בגלל שהגיעו מגשים יותר גדולים של חיסונים, היה משמעותית יותר קל, במיוחד למבוטחי קופת החולים כללית, להשיג חיסונים מתחת לגיל 60, בניגוד למרכז, שהמצב הזה כמעט ולא היה אפשרי, כי נקודות החיסון היו יותר גדולות והמגשים היו יותר מותאמים. אז זה חשוב להגיד. עוד מעט נדבר עם בחור בן 30 שקיבל חיסון, הצליח לקבל חיסון, אז זה רק עניין של פג תוקף, וצריך לגמור את זה? זה עניין של, כן, זה עניין של חשש מהשמדת מנות, חשש לגיטימי, אגב, וכמובן עדיף להשתמש. אבל יש פה גם עניין של ניהול המלאים. צריך להגיד, בכל מקרה, ביומיים האחרונים, המצב הזה משתנה ככל הנראה, כי משרד הבריאות החל מתמול הוציא מגשים קטנים יותר לנקודות החיסון. תגיד, פרופסור כהן, הסיפור הזה של חיסונים שפג תוקפם כל כך מהר, זה אמיתי. זה אמיתי. בוודאי שזה אמיתי. זאת אומרת, זה טוב שאתה מחסן את כל מי שזז, רק לא פה, לקלקל את פה, זה. פה דרוש תכנון. זה שקיבלנו נספח השמן עם הוספה של עוד איזה מנה פר בקבוקון, שאנחנו עוברים מחמש מנות לשש מנות, זה בהחלט משהו שראוי להערכה, אבל המבנה בעצם של איך החיסון, זאת אומרת, לא החומר הגנטי, אלא מה שעוטף אותו, החומר השומני הזה שמגן עליו, העובדה שהוא לא מספיק יציב בטמפרטורת החדר, בהחלט דוחף אותנו לייעל את התהליך כמה שאפשר. כן, עכשיו מבחינה אימונולוגית, כן. אתה מסתכל רגע על, על, על כמות האנשים שמתחסנים. מתי בעצם נתחיל להגיש השפעה אמיתית? זאת אומרת, מתי נתחיל להגיד, אוקיי, אז יש 3,000 חולים, 5,000 חולים, אבל זה כבר לא מרגש, כי הם ידחו, יחלימו חלקם ויהיה בסדר, רובם. בסופו של דבר, כשאנחנו מסתכלים על המחלה, הייתי אומר, בסקאלה של האוכלוסייה, היא לא מחלה נוראית, כאילו אם אתה מסתכל כן. כביכול, רוב האנשים או אסימפטומטיים או עם מחלה קלה וזה, אנחנו תמיד מסתכלים בעצם אל המונשמים, אל החולים הקשים. שם בעצם אנחנו מחכים לראות את האפקט של החיסונים, לכן הכוונה, אם אנחנו מדברים על 1.5 מיליון אנשים ככה בקבוצות סיכון, מבוגרים, אצטרה, במדינת ישראל, בקצב הנוכחי, אני רוצה להאמין שתוך חודש, אחרי המנה השנייה ועוד כמה ימים, כדי שהזיכרון החיסוני יהיה במיטבו, חודש, חודש וחצי, אנחנו נראה שינוי. דוקטור דודקביץ', אתה קיבלת חיסון, אתם מחסנים אוכלוסיות רחבות בבית חולים? אנחנו מחסנים, על פי הנחיות משרד הבריאות, אנשים בני 60 ומעלה, אנשים, אוקיי, שהוגדרו, 60 ומעלה. אנשים שהוגדרו בקבוצות הסיכון, ובהחלט נשמח להמשיך לחסן הלאה, ככל שמשרד הבריאות יחליט. מה לגבי צוותים חינוכיים כמובן? על זה יש ויכוח גדול. היית מחסן אותם קודם? אני חושב שזה השלב הבא. וברגע שמשרד הבריאות יגדיר לנו שמותר לחסן, אנחנו בשמחה נרתם. אגב, יש לי שיח מצוין עם ראשי הרשויות באזור סביב בית החולים. תוך כמה זמן אתה יכול באזור שלך לחסן אלפי מורים? אני בקשר כבר ויודע את סדרי הגודל שלפחות לפי... אתה יודע בדיוק כמה אנשים אתה צריך לטפל בהם. בחדרה, מדובר על כ-2,500 לפי מה שהגדיר ראש העיר, בעמק חפר 1,500, סדר גודל. זאת אומרת, אנחנו כבר, אנחנו לא מחכים. 5,000 איש אתה תצטרך לטפל בהם. יכול להיות ש... תוך יום אחד אתה מסיים את זה? לא, לא. זה לוקח יותר זמן, צריך לעשות את זה בצורה מסודרת. אגב, חלקם כבר מחוסנים בקופות החולים, חלקם מחוסנים, חלקם עונים להגדרות של 60 פלוס ועוד, כך שהם כבר מחוסנים. אוקיי. במשפט לפני סגן שר הבריאות. מה שאנחנו רואים זה מצב לא נורמלי, בתי החולים מכריזים שחסנו מורים, משרד הבריאות אומר עוד לא לחסן מורים, זה מה שראינו בעדים האחרונים. איזה כיף, ופותחים כיתות כמובן. כמובן. הכל פתוח, סגר, עלק. טוב, סגן שר הבריאות...